שותפים יקרים, במהלך השנה אנו מקדמים ביחד את הפתרונות והשירותים שמסייעים ללקוחותינו להיות יעילים, מתקדמים ומצליחים. אנו שמחים להזמין אתכם ואת לקוחותיכם להירשם בכנס השנתי הגלובלי שלנו, כנס VMworld, שהשנה יזמין לכם בסלון ביתכם, או בשולחן עבודתכם, או במטבח, הבנתם אותי. כנס VMworld הוא הכנס השנתי של VMware, הכנס עם התכנים שאסור לתספס והשנה כולם יכולים להשתתף, ללמוד ולהתעדכן בחדשות הכי חמות. אני גם אהיה שם. נתראה.